אולטימה, מגיעים עד לירח. מצגת עסקית. כתב ויתור, דיסקליימר. חומר עבודה פנימי זה מיועד אך ורק למידע ולמטרות לימודיות. המידע הכלול כאן אינו הצעה פיננסית, מסחרית, השקעה, משפטית או כל הצעה אחרת. מידע זה אינו מהווה קריאה לפעולה או שימוש בשירותים המתוארים. ההחלטה להשתמש בחומרים האלה הינה שלכם ושלכם בלבד. כל הכישורים, כישורי ההזמנה, מובילים לאתר צד שלישי. התמונות שלהם וצילומי המסך מייצגים חומרים מושאלים שאיננו אחראים להם.
הפניה לחומרים מושאלים אינה מרמזת על תמיכה מצד צדדים שלישיים. אינטראקציה עם מטבעות קריפטוגרפיים קשורה בהכרח לסיכונים, ויכולה להוביל לאובדן חלקי או מלא של ערך המטבעות הקריפטוגרפיים העומדים לרשותכם. אנו ממליצים בחום לקבל החלטות מושכלות לגבי מסחר, השקעה או החלפה, ולהסתמך על ייעוץ מקצועי. בדקו את שירותי החברה המצוינים במידע מסופק לפני השימוש במוצרים שלהם, הכוללים התקנה, הרשמה, קנייה ושימוש למסחר או השקעה. למען הסר ספק, אני המציג מחזיק במטבעות קריפטוגרפיים שונים, וכמו כן רשום בתוכנית של אולטימה. קצת מושגים. בריכות אולטימה. זוהי תחזית לעתיד ואינה מהווה כל הבטחה או ערובה. שער החליפין של מטבע אולטימה במצגת ושער החליפין בזירות המסחר עשוי להשתנות ועלול לעלות או לרדת. דוגמאות לחישובים. הנתונים המוצגים ביורו תלויים בשער החליפין של אולטימה אשר נתון לשינויים. כל הנתונים הם משוערים והם שם כדי להראות כיצד מתבצעים החישובים. חוזים מפוצלים. סוג של חוזה חכם המאפשר למשתמש לשלוח אסימונים למאגר הנזילות המאולצת לצורך נזילות שוק נצחית. כתוצאה מכך, המשתמש מקבל אסימונים הניתנים להעברה בצורה מבוזרת. אסימונים אלה מזכים אותו לקבל תמלוגים בדמות חלק מהאסימונים ממאגר הנזילות המאולצת. חצייה. פירושו תהליך של הפחתת קצב היצירה של יחידות חדשות של מטבעות קריפטוגרפיים וסכום התגמול המשולם למשתמשים עבור כל בלוק חדש שמופיע. אז תמיד, מה כולנו מתמודדים עם אותם בעיות? האחד, איך להרוויח כסף. זה מצריך הון עצמי גדול, זמן התשואה ארוך ורחוק, ומצריך ביטחונות. 2, איך אנחנו יכולים לחסוך כסף. זה בדרך כלל קשה עד בלתי אפשרי בזמן אינפלציה, וקשה עד בלתי אפשרי בזמן משבר. 3, איך אנחנו מכפילים את הכסף שלנו. האחד, זה מצריך השקעה כספית. 2, מצריך נגישות וזמינות. 3, מאתגר מאוד בגלל הסיכונים. עולם האינטרנט, העולם שאנחנו מכירים עד היום, שבו יש את הטייקונים הגדולים כמו גוגל, אמזון ופייסבוק, ויש בעולם הזה כבר מעל ל-4.4 מיליארד משתמשים. העולם החדש, לאיפה שהיום כל העולם הולך, וזה השוק המתפתח ביותר היום, הוא עולם הבלוקצ'יין. נכון לרגע זה, יש כ-350 מיליון ארנקים ברחבי העולם, עם סך הכל 50 מיליון משתמשים. זאת אומרת, שבין ה-4.4 מיליארד משתמשי אינטרנט לכיוון ה-50 מיליון שיש כרגע, יש מרווח צמיחה מאוד מאוד גדול. אז בואו נדבר קצת על ההיסטוריה של המסחר בין אנשים. אז פעם, לפני 6,000 שנה לפני הספירה, כל עסקאות החליפין היו על ידי סחורות. אני הייתי נותן חיטה, הבחור מצד שני היה נותן לי חלב מהאיזו שלו. משם עברנו למאה השביעית לפני הספירה, ששם התחילו להחליף בין מטבעות. מטבעות של כסף, מטבעות של זהב וכיוצא בזה. משם עברנו לשטרות, משם עברנו לצ'קים, אחר כך הגענו לכרטיסי אשראי מפלסטיק, משם עברנו לבנקאות מקוונת, והיום אנחנו מתעסקים בעיקר בתשלומים מהנייד, מהשעון החכם, והעידן הבא, שנת 2024 והלאה, לאט לאט כל השוק עובר למטבעות הדיגיטליים. אז העתיד של המסחר, העתיד של הכסף, הינו המטבעות הדיגיטליים. אז מהו פוטנציאל הצמיחה בעולם הבלוקצ'יין? בסוף שנת 2023, השוק הזה גלגל מעל 50 מיליון דולר. והתחזיות עד שנת 2030 זה להגיע ל1 מיליארד דולר ויותר. אז בואו נראה קצת מי הם 50 החברות הגלובליות הגדולות ביותר בעולם שאתם משתמשות בעולם הבלוקצ'יין, שכבר עברו לעולם הבלוקצ'יין. אז זה מתחיל מבנקים ופיננסים, ועובר לשרשרות אספקה, בריאות, ביטוח, אנרגיה, נדל"ן, מסחר, ממשלה, וכמובן גם אנחנו האזרחים לאט לאט מתחילים לעבור לתוך עולם הבלוקצ'יין. אז מה המשימה שלנו בחברת אולטימה? להפוך את המטבע הדיגיטלי והאקולוגי שלנו לנפוץ ביותר בעולם במרחב הקריפטו, ושיהיה זמין לכולם. החברה שלנו קיימת כבר מעל ל7 שנים, היא נוצרה בשנת 2016. הצטברו אצלנו כבר נכון לרגע זה מעל ל2.8 מיליון משתמשים, יש לנו הוכחה של הרעיון ושל התיאוריה, יש לנו הוכחה לעסק יציב, יש לנו הוכחה של טכנולוגיה מתפתחת, ויש לנו הוכחה של ערך ושווי שוק.
אז מי הוא המנכ"ל שלנו? המנכ"ל שלנו הוא אלכס ריינהרד, הוא המנכ"ל והמייסד של סמארט בלוקצ'יין ושל טוקן האולטימה. הוא זוכה בפרסי המייסד היוקרתיים ביותר במזרח התיכון כמייסד סמארט בלוקצ'יין, הוא כלכלן, הוא מומחה לבלוקצ'יין, הוא יזם סדרתי, והוא ממוקם ב10 האנשים המשפיעים ביותר בעולם בתחום הבלוקצ'יין. וכמו שאתם רואים כאן, יש פה כל כך הרבה מקומות וערוצי חדשות בעולם שיש כבר עליו כתבות ומדברים עליו, על מי הוא ועל פועלו כמובן. קבלו את סמארט בלוקצ'יין, הבלוקצ'יין של חברת אולטימה. בלוקצ'יין שהוא מבוזר על באמת. יש לנו חוזים חכמים, הרשת שלנו מאובטחת ואמינה, יש לנו יישומים מבוזרים, טוקנים ובריכות נזילות. רשת הבלוקצ'יין המבוזרת שלנו תומכת בחוזים חכמים וביישומים מבוזרים. יש לנו הוכחת החזקה מאולצת על ידי קצין אבטחת מידע, שזה בעצם הלוגריתמים קונסנזוס. יש לנו הוכחת חסימה, proof of stake, כל 3 שניות. אנחנו יכולים להעביר עד 2,000 עסקאות בשנייה, זה קצב השידור שלנו. אז הסמארט בלוקצ'יין שלנו בעצם מציע היצע מקסימלי של עד 100,000 מטבעות אולטימה. ההספקה הקיימת נכון לרגע זה היא סך הכל עומדת על 27,000 וקצת מטבעות אולטימה שכבר יצאו לשוק. כמות העסקאות שבוצעו עד לרגע זה כבר מעל 4 מיליון עסקאות, ונפח העסקאות שבוצעו עד להיום עומד מעל ל-300,000 מטבעות אולטימה. קבלו את סרטיק, אחד מהחברות הגדולות ביותר בעולם, שמאמתת ועושות הערכת אבטחה לרשתות בלוקצ'יין. אז אנחנו כבר עברנו את סרטיק וקיבלנו מהם הערכת אבטחה. יש לנו זירות מסחר שאנחנו כבר בליסטינג בפנים, בין אם זה Gate.io, CoinW, מקסי, קוינדקס ועוד ועוד זירות מסחר שהולכות להיכנס, ואנחנו מדורגים בטופ 100 המטבעות הראשונים בקוין מרקט קאפ. והנה כאן אתם יכולים לראות שיש לנו כבר יותר מ-70 פרסומים במדיות חדשותיות המובילות ביותר בעולם על המטבע שלנו שנקרא סמארט, ועל הבלוקצ'יין שלנו שנקרא סמארט, וכמובן על הטוקן שלנו שנקרא אולטימה. כאן אתם יכולים לסרוק בעצם ולהגיע אל הדף הלבן, אל ה-white paper, אל הקוד, אל התכנות של המטבעות שלנו, בין אם זה מטבע הסמארט לבין אם זה הטוקן אולטימה. אז קצת בואו נדבר על מפת הדרכים. בשנת 2023 השקנו את המערכת שלנו והיינו בשלב ההשקה, וכמו שאתם יכולים לראות פה, אני לא אעבור אחד אחד את כל מה שעברנו באותה מפת דרכים. תחילת 2024 התחיל שלב הדחיפה, שלב האימפולס, ששם אתם יכולים לראות בליסטינג עוד את שאר הדברים שאנחנו כבר עברנו. נכון לרגע זה אנחנו עומדים בנקודת הכוכב, כמו שאתם רואים, בשלב הצמיחה, עם כל הדברים שכרגע כבר התפתחו. בשליש הבא של השנה שאנחנו כרגע ממש עומדים לפניו, אנחנו נגיע לשלב ההתייצבות, ובתחילת שנת 25 תגיע ההתפוצצות. המערכת הגלובלית של חברת אולטימה בתוך הסמארט בלוקצ'יין. אז יש לנו בעצם כרטיס אשראי נטען, שיכול בעצם להשתמש במגוון מטבעות שונים. יש לנו גם כרטיס פיזי וגם כרטיס דיגיטלי שיכולים לחבר אותו לגוגל פיי או לאפל פיי. יש לנו חנות מוצרים אונליין, יש לנו חנות של שוברים ושל מוצרים ושל מסחר, יש לנו חבילות השקעה, יש לנו תוכנית של שיווק שותפים, יש לנו משחקים, יש לנו את כרטיס ההבטחה שלנו שנקרא סמארט דיפנדר, ועוד ועוד ועוד, שאני כמובן ירחיב בהמשך המצגת. וכמובן שהיעד שלנו, תוך כדי תנועה, להגיע ל100 מיליון משתמשים. אז קצת ההבדל בינינו לבין שאר עולם הקריפטו, בין מיינינג, בין סטייקינג, לבין הטכנולוגיה שלנו, שנקראת ספליטינג, ואומר בין קריאה להחזקה אל מול ספליטינג חוזים חכמים. אז יש לנו פה מצד שמאל בעצם את מנגנון הדיפלציה, שבו בעצם נמצא הביטקוין, האדון של עולם הקריפטו, המטבע הראשון שנוצר עוד בשנת 2008. ויש לנו את מנגנון האינפלציה, שבו נמצא לצורך העניין מטבע איתריום והלאה, ויש את מנגנון הדיפריפלציה, שפה נמצא המטבע שלנו אולטימה, החוזה החכם, ובואו נדבר קצת על ההבדלים ביניהם. אז במטבע הביטקוין, ההספקה המקסימלית של המטבעות לעולם תהיה 21 מיליון מטבעות בלבד,
באיתריום אין הגבלה של כמות מטבעות, ואצלנו במטבע אולטימה יש לנו הגבלה של סך הכל 100,000 מטבעות. בביטקוין נכון לרגע זה ההספקה היומית עומדת על 450 מטבעות ליום, באיתריום 1,400 מטבעות ביום, ואצלנו סך הכל 25 מטבעות כל יום. הביטקוין עובר חצייה כל 4 שנים, חצייה זה אומר שהמטבע נחתך בכמות המטבעות שהוא מספק כל יום לשוק בחצי, אז בביטקוין יש חצייה כל 4 שנים, באיתריום אין בכלל חצייה, ואצלנו יש חצייה כל 6 חודשים. מה שזה אומר, ככה בבריף קצר כמו שאומרים, ככל שכמות המטבעות קטנה יותר, וכמות החציות היא לעתים קרובות יותר, ככה בעצם מבחינת ההיצע והביקוש, יש יותר ביקוש אל מול פחות היצע, ולכן זה מה שגורם בדרך כלל לעליית המטבע. הפחתת הספקה, הפחתת ההיצע. בביטקוין אין דבר כזה נעילה, ואין דבר כזה הקפאה של מטבעות. באיתריום יש דבר כזה שנקרא הקפאה, ובעצם על כל פעם שעושים איזו טרנזקציה מסוימת, נגבית עמלה של 1.5% עמלת רשת. אצלנו עמלת השרפה או עמלת הרשת היא 5%. אצל הביטקוין אין נעילה. באיתריום כשנועלים מטבעות לטובת עמלות, הנעילה היא ל-20 יום, זאת היא תקופת הנעילה. אצלנו ברגע שנועלים מטבעות, במטבע אולטימה, הנעילה היא לתקופה של 12 חודשים. כמה זמן לוקח לעשות X2, בעצם להכפיל את ההשקעה שלנו? אז בביטקוין לוקח בממוצע בין 36 ל-72 חודשים, שזה בעצם מייצר בין 15 ל-30% עמלה שנתית. באיתריום, הזמן שלוקח להכפיל את ההשקעה זה 200 חודשים, ומקבלים עמלת נעילה או עמלת הקפאה או פקם לצורך העניין, מכניסים את הכסף לפקם, בין 4 ל-6% שנתיים בממוצע, ואצלנו בעצם במטבע אולטימה, בין 6 חודשים ל-24 חודשים, אנחנו יכולים להגיע למצב של הכפלה של הכסף, ולעשות בין 30 ל-300% רווח בשנה. העליות המינימליות, על מנת בעצם להיכנס לעולם הקריפטו, ואנחנו מדברים כרגע רק על כסף שאנחנו משקיעים בעצמנו, ואנחנו לא מדברים על להשתתף בתוך איזה בריכה משותפת, או בתוך איזה משהו שהוא משותף עם עוד אנשים, אז המינימום הוא סדר גודל של $30,000 בקריאה אישית, ולא בקריאה משותפת. באיתריום צריך 32 מטבעות איתריום, שזה בערך עומד על $100,000, ואצלנו מינימום כניסה $250 בחוזה החכם האישי, ולא בחוזה חכם משותף. אז נעים להכיר, קבלו את כפתור הקסם. הכפתור שנמצא אצלנו בתוך הארנק סמארט, שנקרא Climb Rewards. אז יש לנו בעצם, נכון להיום, אנחנו משווקים את בריכת הפרימיום, ויש לנו בעצם גם את בריכת ההחזר, שבעצם כולם משולבים ביחד לתוך אותו חוזה חכם בארנק של הסמארט וולט. אז מה הם הרווחים בחוזה החכם שלנו? 1, אנחנו מתחילים ממנגנון של הלוואת פקם לבריכת ההחזר. הלקוח מספק נזילות על ידי ההלוואה לבריכה המבוזרת באמצעות מטבע אולטימה במחיר השוק. לאחר מכן, חוזה חכם פרימיום. בריכת הפרימיום מקבלת נזילות, הוכחת החזקה, על ידי הלקוח באמצעות החוזה החכם, באמצעות הספליט. 3, הרווחים בחוזה החכם. בריכת הפרימיום מספקת רווחים באמצעות החוזה החכם במטבע אולטימה. 4, מחירת החוזה החכם. בריכת ההחזר קונה את החוזה החכם ובאמצעות תוכנית חלוקה ל-12 תשלומים ובשווי המקורי של ההשקעה. 5, החזרת ההשקעה ב-12 תשלומים. בריכת ההחזר תשלם ב-12 תשלומים את כל הסכום המקורי של ההשקעה שבוצע ביורו ובאמצעות מטבע אולטימה. 6, הפסקת תשלום הרווחים היומיים. ממועד מחירת החוזה החכם לבריכת ההחזר לא ישלמו יותר רווחים היומיים ולא ניתן יהיה לבטל את פקודת המחירה. החוזה החכם של אולטימה. מערכת תמלוגים היברידית שכוללת בתוכה טכנולוגיה של קריאה פלוס החזקה. המערכת שלנו היא אקולוגית והיא ידידותית לסביבה, ללא מכשירי קריאה גדולים. יש לנו רווחים יומיים ולכל החיים רווחים במטבע אולטימה. המערכת שלנו קלה מאוד לשימוש ומימוש על ידי זירות מסחר, כרטיס אשראי נטען והעברות בין אדם לאדם.
אז אלה הם הנתונים ואפשרות הכניסה ורכישה של חוזה חכם של ספליט בבריכת הפרימיום. זה מתחיל מהשקעה של 0.01 חלקיק חבילת השקעה בעלות של 220 יורו, ויש לנו ב-550 יורו, 1,100 יורו, וגם אפשר לקנות באפילו 110,000 יורו אם אתם רוצים, וגם כמובן יותר, ולשלב ולקנות כמה חבילות ממה שאתם רוצים מהאפשרויות הקיימות. אז בואו ניתן עכשיו דוגמה, שנגיד ויש לנו סך הכל 1,000 חוזים חכמים מלאים שנרכשו, שזה בעצם יוצר מחזור של 22 מיליון יורו. אחד חוזה חכם מלא של פרימיום שווה 22,000 יורו. אז אם אנחנו מסתכלים עכשיו בחלק השמאלי, ואנחנו מדברים על חישוב עוד פעם של חוזה חכם אחד בשווי של 22,000 יורו, נכון לרגע זה ועד סוף השנה הזאת, עד החצייה הבאה, משוחררים לעולם כל יום 25 מטבעות אולטימה, ונגיד שעד שהחבילה תושק ותתחיל לעבוד ב1.6.2024, ירכשו בסך הכל 1,000 חוזים חכמים של פרימיום. אז זה אומר ש25 מטבעות ביום שמחולקות ל1,000 חוזים חכמים, זה יוצא החזר השקעה יומי של 0.025 חלקיק מטבע אולטימה כל יום. אם אנחנו לוקחים את זה ומכפילים את זה ב180 יום, שזה חצי שנה, זה בעצם מייצר 4.5 מטבעות אולטימה. אז על פי חישוב של שער מטבע אולטימה, הממוצע נכון לרגע זה, נכון לרגע ההקלטה, שהוא 4,000 יורו, אז 4,000 יורו כפול 4.5 מטבעות, יוצא 18,000 יורו. אז אם אנחנו מסתכלים כאן בעצם על החישוב של בריכת ההחזר, פלוס רווחים יומיים, פלוס רווחים לכל החיים, זה חישוב לדוגמה ולהמחשה. אז אמרנו, נגיד הוצאנו עכשיו מהכיס השקעה של 22,000 יורו בשביל לקנות אחד חוזה חכם. החוזה החכם הזה מייצר לנו במשך חצי שנה 18,000 יורו, ונגיד שהחלטנו בסיבה כזו או אחרת, מטופשת כזו או אחרת, להחליט שזהו, נמאס לנו, לא רוצים יותר להרוויח כסף, לא רוצים יותר לייצר כסף כל יום, ואנחנו רוצים בעצם למכור בחזרה את החוזה החכם שקנינו לבריכת ההחזר, ולקחת את הכסף שלנו בחזרה וללכת הביתה. אז הנה אנחנו מקבלים עוד 22,000 יורו, בפריסה ובחלוקה ל12 תשלומים, כאשר ה6 חודשים הראשונים אנחנו מקבלים החזר של 5%, אחר כך במשך עוד 5 חודשים אנחנו מקבלים החזר של 10% כל חודש, ובחודש האחרון, בחודש ה-12, את ה-20% הנותרים. אז אם אנחנו עושים ככה חישוב מהיר של מה הרווחנו בחצי שנה מהיום וחצי שנה קדימה, פלוס את מה שהשקענו והיה ומשכנו מסיבה מטופשת כזו או אחרת, משכנו בחזרה, בעצם במהלך החצי שנה הקרובה, טנטטיבית הפוטנציאל שלנו, ביחד עם ההשקעה החזר כללי, זה בעצם 40,000 יורו. והנה אני מראה לכם פה עוד דוגמה. נגיד שהבריכה מתחילה לעבוד ב1.6 ונרכשו רק 100 חבילות השקעה של פרימיום, 100 ספליטינג, אז זה אומר שב180 יום זה מייצר 45 מטבעות, כפול 4,000 זה 180,000 יורו, שזה בעצם 800%. אם אנחנו נתחיל את הבריכה כאשר יש 1,000 חבילות, אז זה בעצם 80% תשואה, ואם אנחנו נגיע למצב שיש 10,000 חבילות, אז זה בעצם 8% תשואה בחצי שנה, שזה אחוזים אדירים. עכשיו אני יכול לספר ולעדכן אתכם שעוד פעם, לרגע הקלטת המצגת כרגע, נכון לרגע זה אנחנו עומדים על קצת מעל 500 חבילות שנרכשו, ונשאר עוד חצי חודש בערך עד שהחבילה תתחיל לעבוד, וכמה שיקנו, ואז החישוב יהיה לפי הנתונים האלה. ואז בעצם אם אנחנו מסתכלים, יש כאן עוד אופציה שנגיד שיש 10,000 חבילות, אבל שער המטבע גם עלה ל$50,000 ולא ל$4,000 שהוא כרגע, אז תראו על איזה אחוזים מדובר כאן. אז הנה כאן עוד פעם חישוב נוסף, אם יש לנו לדוגמה, קנינו רק חוזה חכם אחד, ספליט אחד, כפול אותם $4,000, כפול אותם 4.5 מטבעות שזה ייצר בחצי שנה הקרובה, זה מייצר 18,000 יורו, ואם לצורך העניין החלטנו לרכוש 10 חוזים חכמים, כפול אותם 4.5 מטבעות בחצי שנה הקרובה, כפול מה שהשקענו,
כפול המחיר, אנחנו מגיעים ל$90,000 הכנסה בחצי שנה הקרובה. עכשיו, ככל שתקנו יותר חוזים חכמים, וככל שמחיר השוק של המטבע ילך ויעלה תוך כדי תנועה, ככה אתם תרוויחו יותר ויותר. נכון לרגע זה, אנחנו נמצאים במחירת השקה של החוזה החכם של הפרימיום. כמו שאמרתי גם מקודם, החוזה הזה יתחיל לעבוד ב1/6, ונכון לרגע זה מבחינת הפרומושן, אנחנו עומדים עד התאריך של ה-24/5/2024, על כל יחידת השקעה, על כל חבילת השקעה שתקנו, בין אם זה 220 יורו, לבין אם זה 1,100 יורו, לבין אם זה 22,000 יורו, כל מה שתשקיעו תקבלו 340%. לדוגמה, השקעתם 1,100 יורו ורכשתם חלקיק חבילת הפרימיום, תקבלו כפול 3.4, בעצם יותר על הכסף שלכם, זאת אומרת זה ייצר לכם יותר הכנסה של פי 3.4. מהתאריך ה-25 לחמישי, הפרומושן יורד ב-20% למשך שבוע, ולאחר מכן ב1/6/2024 זה יורד עוד פעם ב-20% לפי 3, ולאחר מכן ב7/6 מחירת ההשקה נסגרת, וזהו, לא יהיה יותר. מחשבון הרווחים של החוזה החכם פרימיום. כאן אתם יכולים לראות תמונה מתוך המחשבון, שבו אנחנו יכולים להכניס איזה נתונים שאנחנו רוצים כדי לשחק וכדי להבין גם מבחינת סכום ההשקעה שאנחנו רוצים להשקיע, גם מבחינת שווי המטבע והעליות שלו תוך כדי תנועה, כדי לבחון ולראות מה פוטנציאל הרווחים העתידיים שלנו. כל בן אדם שנרשם לתוך המערכת, בתוך המערכת יש לו את האופציה להגיע לתוך המחשבון ולעשות בעצם את כל החישובים שהוא רוצה. מנגנון של היפרדיפלציה, חצייה שמתבצעת כל 6 חודשים. עד שנת 2024 היה חצייה כל 12 חודשים. התחלנו עם הספקה של 50 מטבעות שמספקות כל יום לעולם, ובשנת 2024 בעצם ירדנו ל-25 מטבעות שמשתוחררות כל יום לעולם, ונכון לרגע זה עד סוף השנה אלה הם כמות המטבעות שמשוחררות. משנת 2025 כל חצי שנה יש לנו חצייה, וזה יורד כל פעם בחצי כמות המטבעות, עד שאנחנו נגיע אפילו למצב שאנחנו נשחרר לעולם, שהמערכת אוטומטית תשחרר לעולם 0.01 מטבע כל יום בשנת 2028, וככל שנלך ונרד בכמות המטבעות שמסופקות כל יום, זה ייצור בעצם מנגנון של היפרדיפלציה, של אינפלציה מאולצת, מה שיגרום לשווי המטבע לעלות בעקבות היצע מול ביקוש. ההיצע קטן, הביקוש הולך וגדל. אז מה עם 5 חוקי הזהב פלוס אסטרטגיית החצייה? חוק מספר 1, קנו מטבעות במחיר נמוך ותמכרו את המטבעות במחיר גבוה. חוק מספר 2, קנו והחזיקו את מטבע אולטימה ללפחות 3 עד 5 שנים, או עד שהמחיר שלו יהיה לפחות פי 3 או פי 10. חוק מספר 3, צברו יותר מטבעות וחוזים מדי חודש, כדי למזער את הסיכונים ולהגדיל את הרווחים. חוק מספר 4, לעולם אל תמכרו את המטבעות בהפסד, החזיקו את המטבעות וחכו לצמיחה. חוק מספר 5, לעולם אל תשברו את כללי הזהב של 4 החוקים הקודמים, ולו בגלל פאניקה או דחיפות. מנגנון של היפרדיפלציה על ידי בריכת נזילות. נכון לרגע זה, יש 85% טוקנים שנעולים במערכת. בין אם זה טוקנים שנעולים בבריכות הנזילות למיניהם, בכל בריכות ההשקעה, לבין אם זה טוקנים שעדיין עוד לא הונפקו לעולם. ונכון לרגע זה יש סך הכל 15% של טוקנים שקיימים בשוק. זאת אומרת שיש לנו עוד הרבה מקום לצמיחה ולגדילה. אולטימה, תשלום של 5% עבור עמלת נעילה. יש לנו את בריכת ההחזר, כמו שדיברנו עליה מקודם, יש כרגע 15% של מטבעות שכרגע נמצאים במסחר העולמי, ועוד 85% של מטבעות נעולים. מרגע לרגע, מטרנזקציה לטרנזקציה, מעמלה לעמלה, כל פעם שרוכשים מוצר, כל פעם שמושכים כספים מהרווחים, אנחנו אוטומטית, הארנק גובה מאיתנו 5% עמלת נעילה, והכסף הזה בעצם נכנס לתוך בריכת ההחזר כדי לספק ליקווידיישן, כדי לספק נזילות לשוק שלנו. אולטימה, מפת הדרכים לשנים 24-25. נכון לרגע זה מטבע האולטימה שלנו עומד על בערך $4,000.
המטרה שלנו עד סוף השנה הזאת להגיע כבר לשער מטבע של בסביבות $20,000, ובהמשך הזמן להגיע $100,000 והרבה הרבה יותר. איך אנחנו בעצם כל כך בטוחים שאנחנו יכולים להגיע לזה? אנחנו לדעתי המטבע היחיד בעולם שבנה מסביב למטבע ומסביב למערכת שלנו, מערכת אקולוגית שלמה, שיש בה מגוון דרכים ומגוון אפשרויות בעצם לממש את הכספים ולהביא אותם לעולם האמיתי. ובזכות המערכת האקולוגית שלנו, אנחנו כן יכולים להגיע למחוזות שאנחנו רוצים להגיע. אז מה יש לנו במערכת האקולוגית? יש לנו בריכות השקעה, בריכות עם נזילות מאולצת, כרטיסי אשראי ניתנים, ארנק של הסמארט פלוס ארנק האבטחה, חנות אונליין למוצרים, חנות אונליין לקופונים, ממירי מטבעות, חנות קופונים אונליין, משחקים אינטרנטיים מתגמלים, מועדון טיולים ונופשים, מערכת הווב 3, שזאת בעצם האינטרנט המבוזר שהולך לצאת בעזרת השם בשנת 2025. כל העולם מדבר על זה. יש לנו פלטפורמה של מחירות פומביות, סטארט-אפים ומימון המונים, אקדמיה ללידים, ועוד ועוד ועוד. נכון לרגע זה הארנק שלנו מחזיק בתוכו את המטבעות הבאים: ביטקוין, איתריום, טרון, USDT על רשת האיתריום, USDT על רשת הטרון, וכמובן את מטבע הסמארט שלנו והטוקן אולטימה. וכמובן החוזים החכמים שלנו, כל בריכות ההשקעה. במהלך השנה הקרובה ותחילת שנה הבאה, הצפי והתכנון שלנו זה לעשות ליסטינג בתוך הארנק שלנו ל1,000 ויותר מטבעות וטוקנים. סמארט דיפנדר זה כרטיס ה-NFC שלנו, שנותן אפשרות שהמפתח הפרטי יחולק לשני חלקים, ויוצפן בנפרד גם בסמארט וולט וגם בסמארט דיפנדר. וכל זאת כדי למנוע גנבות, גם אם חלק אחד מתוך השניים נגנב או עבד. אז זה מגן לנו על המפתח הפרטי וגם על הנכסים שיש לנו בארנק. זה דק במיוחד בדיוק כמו כרטיס אשראי. קל לשמור, לשלוח ולהרוויח מטבעות וטוקנים. וזה מאפשר לנו אפשרות של חיבור של כרטיסים מרובים וארנקים מרובים. ועכשיו אני אראה פה דוגמאות לחלק מהמוצרים ולחלק מהדברים שיש לנו במערכת האקולוגית. אז הדבר הראשון, ממיר מטבעות וטוקנים, אינטרנל אקצ'יינג', קל וסופר מהיר, תהליך שבו המטבעות והטוקנים, הסימונים, מוחלפים לפי שער השוק. לדוגמה, ממיר בין אולטימה לסמארט, או ממיר בין USDT לאולטימה, ובעתיד יהיה לנו אפשרויות של להמיר בין יותר ויותר מטבעות על פי התפתחות הארנק והוספת המטבעות לארנק. כרטיסי אשראי של אולטימה, ויזה פלוס מאסטרקארד. יש לנו כרטיס אשראי של מאסטרקארד בינלאומי זהב, שהוא כרטיס פיזי, ממש פלסטיק שאנחנו יכולים להזמין אותו הביתה. ובנוסף, יש לנו גם כרטיס אשראי וירטואלי, כרטיס שהוא ויזה, שבו ניתן בעצם לחבר את הכרטיס הזה לגוגל פיי או לאפל פיי. קופונים. יש לנו קופונים לקניות, לדלק, למכוניות, לחשמל, לבית, למשפחה, אשראי, סחורות, בריאות, נופשים, טיסות, בתי מלון, ותקשיבו טוב, שבו חזק ותחזיקו את הכיסא, כי כל קופון שאנחנו נרכוש, אנחנו נקבל עד 50% החזר כספי על כל הרכישות שלנו, שזה אחד מהמנגנונים שיש לנו בתוך המערכת האקולוגית. אני חוזר, עד 50% החזר כספי על כל הרכישות שלנו. זה כולל דרך אגב, גם את כל הרכישות שאנחנו נבצע בכרטיסי אשראי, אנחנו מקבלים 50% קשבק, 50% החזר כספי. המערכת האקולוגית שלנו, שוברים וקופונים וחנויות.
אז יש לנו, כמו שאמרתי, חנות של קופונים, שבו אנחנו יכולים לקנות, לשלם בכרטיס אשראי ולקבל החזרים. אז יש לנו קופונים לכרטיסי מתנה, מוצרים, שירותים וסחורות, והנה אני עכשיו אראה לכם דוגמה לחלק מהמוצרים שיש לנו בתוך הקופונים, שאיתם אנחנו מקבלים כמובן נקודות קנייה שאנחנו יכולים להשתמש בהם. עכשיו, כל הקופונים שלנו הם מחולקים בעצם להחזר קנייה ב-12 תשלומים. שילמנו לצורך העניין, קנינו קופון, כמו שאתם רואים כאן כרגע במסך, לדוגמה קופון טעינה של כסף לתוך הכרטיס אשראי הנטען שלנו, שילמנו 1,320 יורו, וזה בעצם נותן לנו בנדל חבילה של טעינה לכרטיס אשראי של 110 יורו כל חודש למשך 12 תשלומים, למשך 12 חודשים. איזה עוד קופונים יש לנו? אז כמו שאמרתי, יש לנו קופונים לטעינה לכרטיס אשראי, קופונים לרשת של תחנות דלק, קופונים של טעינה לזירות מסחר, לדוגמה CoinW, Mountain Wolf ועוד ועוד. אז אלה הם לצורך העניין, כמו שאמרתי מקודם, קופונים לטעינה לכרטיס אשראי, ועוד משהו שמאוד מאוד מיוחד וייחודי לכרטיסי אשראי שלנו, שניתן לגייס, למשוך מכספומט, בכל אחד מהכרטיסים האלה, עד 10,000 דולר ביום, ועד 100,000 דולר בחודש. וואו, זה מטורף. אז זה הקופונים לרשת התחנות דלק באירופה, רשת אחת הגדולות ביותר בעולם, שאנחנו יכולים בעצם להטעין קופון לטובת בעצם תדלוק של הרכב שלנו. זה קופונים לרשת ספקים מאוד מאוד מגוונת, בעיקר באזור המזרח, באזור הודו, שכוללת בתוכם, כמו שאתם רואים, רשתות מאוד מאוד גדולות, כמו סיקס, כמו איקאה, פייסבוק ועוד ועוד ועוד. יש לנו מעל ל-500 מותגים ברשת הספקים הזאת. אז מה עוד יש לנו במערכת האקולוגית שלנו? יש לנו חנות של קניית מוצרים אונליין. החנות שלנו נקראת U-Market. יש לנו בחנות הזאת מעל ל5 מיליון מוצרים במעל 100 קטגוריות. בין אם זה מוצרים לבית, שכוללים ספות, שולחנות, סכומים, צלחות ועוד ועוד ועוד, ועד למוצרים פיזיים, בין אם זה פסמים, שעונים, בגדי ספורט, מוצרי ספורט, נעליים, אופניים, ביגוד לילדים, למבוגרים, לנשים, לגברים, ועוד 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 ועוד. והחנות שלנו משלחת את המוצרים למעל 220 מדינות ברחבי העולם, וכן כן, גם ישראל נמצאת בתוך הרשימה הזאת, שאליה הם שולחים את המוצרים. עוד אחד מהשירותים שיש לנו במערכת האקולוגית זה אולטימה טראבל. זה מועדון הטיולים שלנו, שיש לנו בעצם בליסטינג בתוך המועדון של הטיולים מעל ל2.5 מיליון בתי מלון ברחבי העולם, טיסות מעל 1,000 מקומות וחברות טיסה ברחבי העולם. ניתן דרך המועדון הזה להזמין השכרת רכב, לקנות כל מיני קופונים או כרטיסים לאטרקציות ולבילויים, ובעצם הכל ביחד, בין אם אנחנו קונים את זה דרך הקופונים, לבין אם אנחנו משלמים עם הכרטיס אשראי, אנחנו יכולים להגיע לעד 90% הנחה ממחיר השוק, כולל ההחזר של הקשבק של הנקודות קנייה. עוד אחד מהמוצרים שיש לנו במערכת האקולוגית שלנו זה אולטימה גיימס, זה משחקים אונליין. הפלטפורמה שלנו היא פלטפורמה שניתנת להתאמה, היא מערכת פיתוח של תוכנה עצמאית. יש שם כל מיני משחקים אהובים, כל מיני הפקות של אירועים ומשחקים, מערכת שעובדת על מנגנון הווין ווין, זה כל הזמן לנצח, זה מערכת שהיא ללא הימורים, וכל מה שהמערכת הזאת בעצם נותנת לנו לעשות, זה לשחק במשחקים אהובים, ולהרוויח פרסים ומתנות. עוד אחד מהמערכות שיש לנו במערכת האקולוגית שלנו, זאת אקדמיה מקצועית לעסקים, היא מעל ל2 מיליון סטודנטים, היא מעל ל40 הדרכות וסדנאות, בין אם זה הרצאות וקורסים למיומנויות פשוטות, לניהול רשתות, לפיננסים, לעסקים, וגם הפלטפורמה הזאת כוללת בתוכה את המנגנון המדהים, שבואו תלמדו, תכשירו את עצמכם, תעשו מבחנים, תצליחו וגם תרוויחו. והנה עוד אחד מהמערכת שיש לנו בתוך המערכת האקולוגית שלנו, מערכת של משימות בתשלום. לדוגמה, אתם נכנסים לאתרים שהמערכת הזאת מספקת, אתם עושים שם תגובות, ביקורות או שיתופים, או ברשתות חברתיות, אתם עושים עוקב, לייק או פרסום מחדש, או כל מיני משימות אקראיות אחרות שהכל צריך כמובן לעשות, אתם תבצעו את אותם משימות ותרוויחו תמלוגים יומיים ולכל החיים. זה כמובן גם כן יגיע בקרוב, או עוד ברבעון הזה של השנה, או ברבעון האחרון של השנה של שנת 2024.
ועוד מוצר שכרגע בפיתוח, שגם כן כמובן יהיה או ברבעון הזה הקרוב, או ברבעון האחרון של סוף שנת 2024, זה בתהליכי פיתוח, זאת אקדמיה מקצועית ללידים, זה כלי רב עוצמה לשכפול. ואז בעצם מה יהיה לכם בתוך המערכת? אתם תעלו לתוך האזור האישי שלכם, תעלו את המידע שלכם, אתם תיצרו קישור הפנייה משלכם, אתם תיצרו לעצמכם דפי אינטרנט ודפי נחיתה, לאחר מכן המערכת תתחיל בתהליך של איסוף לידים דרך דפי הנחיתה שלכם, והיא תכניס את זה ישירות לתוך מערכת CRM, למערכת ניהול לקוחות, משם זה בעצם יוצר את משפך הלידים שלכם, ואתם בעצם תשתמשו במערכת של הליד אקדמי, כדי להקל על תהליך השכפול שלכם, ולגייס עוד חברים ועוד לקוחות שיכנסו לתוך הפלטפורמה המדהימה הזאת, מה שגם יגרום לכם לייצר יותר ויותר הכנסות, מתוך תוכנית השותפים, שהיא גם כן עוד מנגנון נוסף בתוך המערכת האקולוגית שלנו. והמהפכה הדיגיטלית הבאה בתור שהולכת לצאת לדרך כבר בשנה הזאת התחילה, ובעיקר משנה הבאה, משנת 2025, ולעתיד לכיוון שנת 2030, שוק הווב 3 העולמי, זה האינטרנט החדש שכרגע בפיתוח, זה אינטרנט שהולך להיות אינטרנט מבוזר, בדיוק כמו עולם הקריפטו, שהוא עולם מבוזר, שהוא עולם מחולק, שהוא בעצם מקנה ומעביר את הכוח לידיים שלנו. כל עולם הקריפטו בעצם נוצר מתוך המחשבה ומתוך הרעיון והצורך להעביר בעצם את כל המנגנון הפיננסי לבעצם שליטה שלנו כלקוחות, כאנשים, ולהוריד בעצם את השליטה מהבנקים ומהטייקונים הגדולים שמחליטים בשבילנו ובעבורנו מה אנחנו נעשה או איך אנחנו יכולים להשתמש בכסף שלנו. אז המטרה של הווב 3, הפיתוח של הווב 3, זה להפוך להיות האינטרנט המבוזר, שבו בעצם זה מקנה ומעביר את השליטה לידי הלקוחות אלינו, שבו אנחנו לא נצטרך להיות תלויים באותם ספקים גדולים שנותנים לנו אספקה של אינטרנט ואיזה מהירות של אינטרנט ובאיזה מדינות, והכל יהיה אונליין על רשת האינטרנט העולמית. אז מה הולכת להיות במהפכה הדיגיטלית של הווב 3? הולך להיות משחקים, NFT, DeFi, מנגנונים של רווחים, אינטרנט, בלוקצ'יינים, מערכות של רשתות חברתיות ועוד ועוד ועוד. רווחים בבריכת הביזנס, רווחים יומיים פלוס רווחים לכל החיים. רווחים בבריכת הביזנס, רווחים יומיים ורווחים לכל החיים. מהי בעצם בריכת הביזנס? בריכת הביזנס היא כמו חבילת השקעה, כמו הפרימיום ועוד בריכות השקעה נוספות, רק שבריכת הביזנס היא בריכה שהיא אך ורק ניתן לקבל אותה במתנה כרווחים מתוך תוכנית השותפים, וזאת לא בריכה שניתן לרכוש אותה. זאת אומרת, כל מה שאנחנו נרוויח מתוכנית השותפים, נקבל את זה ברווח לתוך בריכת הביזנס, שתייצר לנו רווחים יומיים כל 24 שעות ולכל החיים. אז מה כולל, מה יש לנו בתוך המנגנון של בעצם תוכנית השותפים? האחד, זה בונוס ישיר על צירוף של לקוח חדש לתוך החברה שלנו. 2, בונוס של צוות. 3, בונוס של דרגה. 4, בונוס אינסופי. 5, בונוס מנצחים. 6, בונוס יעלום. 7, בונוס סגנון חיים. ו8, בונוס של בריכת הביזנס. כל הרווחים וכל האפשרויות שיש לנו בעצם בכל סוגי הבונוסים שקיימים בתוכנית השותפים, ניתן לראות ולבחון את כל התנאים שלהם בתוך המשרד האחורי של כל אחד ואחד מכם לאחר שתצטרפו לעסק ולחברה. אז לסיכום, המערכת האקולוגית שלנו, הקהילה שלנו, אנחנו יורים לכיוון של להגיע ל100 מיליון משתמשים תוך כדי תנועה עם ההתפתחות של החברה, ואת כל זה אנחנו עושים ונגיע לשם בעזרת השם, ודי בקלות אני מאמין, בזכות זה שיש לנו מערכת אקולוגית מדהימה שכוללת בתוכה עוד פעם כרטיסי אשראי ניתנים, פיזי ווירטואלי, חנות לקופונים אונליין, בריכות השקעה, חנות אולטימה אונליין למוצרים, תוכנית שותפים, משחקים, כרטיס הסמארט דיפנדר, ממיר מטבעות, חנות מוצרים אונליין ועוד ועוד ועוד. בעתיד הבא עלינו לטובה, בראשון לשביעי 2024 אנחנו הולכים להכניס לתוך הפלטפורמה שלנו גם מערכת של סטייקינג, של הקפאה, של בעצם פקם, של מטבעות מגוונים, בין אם זה של מטבע הסמארט שלנו, ובין אם זה לצורך העניין מטבעות שכבר יש להם מנגנון של סטייקינג בעולם שלהם, שזה מטבע הטרון ומטבע איתריום. אז איך הסטייקינג בעצם עובד?
אתם נועלים מטבעות של סמארט במקרה ומדובר על נעילת מטבעות וסטייקינג על המטבע שלנו, ובעצם רוכשים בצורה כזו או אחרת או מקבלים רוחב פס שזה נקרא ברנוויב. אתם נועלים טוקנים שונים כדי לקבל בעצם אנרגיה, והמטבעות של הסמארט ואתם מקבלים תגמולים במטבעות של הסמארט, ובזכות הנעילה ובעצם אספקה של נזילות לרשת הבלוקצ'יין של הסמארט, אתם בעצם יכולים לעשות כל מיני טרנזקציות, משיכות של רווחים, העברות של כספים בעזרת הרוחב פס והאנרגיה, וללא תשלום עמלת רשת שנגבית על ידי מטבעות הסמארט, במידה ואתם לא נעלתם. כמובן, כמו שאמרתי, זה יתחיל בראשון לשביעי, ויהיה לנו גם בריכה חדשה ונוספת, בריכת השקעה כמו הפרימיום שדיברנו עליהם מקודם, גם בריכת השקעה שתיקרא סמארט. ובבריכת הסמארט שתיפתח בראשון לשביעי יהיה ניתן לרכוש יחידות השקעה, חבילות השקעה, או במטבע הסמארט או במטבע האולטימה. וברגע שאתם רוכשים חבילת השקעה, אתם נכנסים לתוך המנגנון של בריכת ההשקעה, אשר מייצרת לכם רווחים יומיים במטבע הסמארט מתוך בריכת ההשקעה של הסמארט, רווחים יומיים כל 24 שעות ולכל החיים. וכאן אתם בעצם רואים את מנגנון החצייה בבריכת הסמארט, בבריכת ההשקעה של הסמארט, ובשונה מבריכת הפרימיום שראינו מקודם, המנגנון שמופעל של החצייה שמופעל בבריכת הסמארט יהיה מנגנון חצייה של כל 12 חודשים. אז אנחנו נתחיל ב-2024 בראשון לשביעי, כאשר יהיה 100,000 מטבעות שמסופקות כל יום לשוק. לאחר 12 חודשים, ב-2025, החצייה תיכנס לתוקף, ואנחנו נרד להספקה של 50,000 מטבעות כל יום. ואז שנה אחר כך נרד ל-25,000 מטבעות שמסופקות כל יום, וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וכאן אתם רואים בעצם את יחידות ההשקעה, שאתם בהם תוכלו לקנות חלקיק יחידת השקעה בבריכת הסמארט, כאשר זה מתחיל במינימום של המינימום 220 יורו לחלקיק חבילת השקעה של 0.00022 בחוזה החכם ביחידת ההשקעה של הסמארט, בבריכת הסמארט, וכמובן אתם יכולים לרכוש יותר, בין אם זה ב-550, 1,100, 55,000 וכן הלאה. ובריכה אחת נוספת ואחרונה שהולכת להיות מושקת השנה ובראשון לשביעי, היא בעצם בריכת הרויאל, שכל כולה ומטרתה זה לטובת משתמשי האולטימה או משתמשי החברה הוותיקים משנים עברו, וכמובן שהבריכה הזאת תהיה פתוחה לכולם, גם למשתמשים החדשים. זאת אומרת, כאן כל המטרה שלנו זה בעצם לעשות מיגריישן, מעבר של כל הלקוחות הוותיקים שהם מעל 2.8 מיליון לקוחות לפלטפורמה החדשה שלנו, ובעצם לבריכת הרויאל ולשאר הבריכות הנוספות. אז גם כאן אתם יכולים לראות בעצם את יחידות ההשקעה האופציונליות שיש בבריכת הרויאל שתיפתח בראשון לשביעי, שגם כן שוב זה מתחיל ממינימום השקעה של 220 יורו, שבה מקבלים 0.00022 חלקיק חבילת רויאל, ועד ל-550, 1,100, 55,000 ועוד ועוד ועוד. כמובן שניתן לשלב בין החבילות כדי להגיע לסכום ההשקעה הרצוי שאותו אתם רוצים בעצם להשקיע. וגם הבריכה הזאת היא כמובן שמייצרת רווחים יומיים כל 24 שעות כמו שעון ולכל החיים. אז שוב, כל המטרה שלנו זה בעצם להעביר את המשתמשים הקיימים משנים עברו לתוך המערכת שלנו, לתוך הקהילה שלנו, על ידי זה שאנחנו מספקים טכנולוגיה, העברות, עמלות רשת, ובזכות כל הדברים האלה, המערכת שלנו, הפלטפורמה שלנו, המטבעות שלנו, הטוקן שלנו, הכל צפוי לעלות מבחינת כל התחזיות, ושווי של מטבע יגיע ל$100,000 ואף יותר במהלך השנים. אולטימה, מגיעים עד לירח. אם נהניתם ואהבתם את מה שהוצג במצגת זו, וגם אתם מעוניינים להצטרף לפרויקט המדהים הזה, צרו קשר עם האדם ששלח לכם את הסרטון הזה, כדי שיעזרו לכם בתהליך הרישום. להתראות בצד השני, ובהצלחה בכל אשר תבחרו.